אני רק אמא שלך. כתבה ריקי זקן. אני רק אמא שלך שאוהבת אותך עד מאוד. אין לי שרירים של מתאגרף, לא הגעתי לאולימפיאדה, לא זכיתי במדליה. ולמרות זאת, אני חזקה בשבילך. אני לא טובה בכדורגל, לא משחקת באף ליגה. ולמרות זאת, יחד אנחנו ליגת על. לא הגעתי לחלל, גם לי יש שאלות עליו. מעולם לא לבשתי חליפת חלל. ולמרות זאת, אנחנו ממריאים יחד. אני לא שופטת בבית משפט עליון. אני לא שופטת במגרש. אני לא שופטת בכלל. ולמרות זאת, אנחנו מגיעים להחלטות ביחד. אני לא זאת, גם לא זאת. אני רק אמא שלך שאוהבת אותך עד מאוד.